פיקסל הינו פילינג בינוני בטכנולוגיה חדשני לחידוש האור, הבהרה והעלמת קמטים ללא תופעות לוואי. פיקסל פועל בחום סטרילי מדויק ומעביר אנרגיית חום לאור במהירות וללא כאב. האנרגיה מועברת באמצעות לוחית המצופה זהב או טיטניום הבנויה בצורת פירמידות קטנות בטמפרטורה גבוהה. מערכת טיקסל מעבירה חום לדרמיס העליון מבלי לפגוע באפידרמיס במהירות קבועה ומדויקת. נוזלים מתאדים במהירות ויוצרים מכתשים קטנים באזור המטופל הגורמים לתא להתחדש וליצור קולגן ואלסטין, החומרים האחרים על מיצוק האור. הטיפול אינו מלווה בדימום והחלמה מהירה. בניגוד לשיטות טיפול אחרות, אין צורך להישאר בבית אחרי הטיפול והתוצאות הטיפוליות נהדרות. החל מן הטיפול הראשון, האפידרמיס מתחדש ומתקבל מרקם אחיד ונקי. כבר אחרי הטיפול השני, ניכר שיפור בקמטים. השיטה בטוחה ב-100% ומאושר על ידי משרד הבריאות בישראל וגם על ידי משרד הבריאות של האיחוד האירופי, בעל הסטנדרטים המחמירים ביותר. הטיפול מבוצע במרפאת למד בתל אביב על ידי צוות רפואי מקצועי כדי להבטיח לך את התוצאות הטובות ביותר. תני לנו להצעיר את אורך, למראה זוהר, חיוני ומלא חיים. צרי איתנו קשר עוד היום. מרפאת למד, המרפאה שלך לאסתטיקה ויופי.